לרגע אחד אי אפשר לעזוב אתכם, תראו מה נהיה. תקרית חריגה בניו יורק, חבר הכנסת רוטמן חטף מגפון מפעילה במחאה נגד המהפכה המשפטית. מה? אני טסתי רגע לניו יורק להביא תינוק, ושמחה רוטמן טס לניו יורק להיות תינוק? זה מה שקרה? בניו יורק, חבר הכנסת שמחה רוטמן התנפל על מפגינה וחטף ממנה את המגפון. שמחה, תחזיר לה את המגפון. לך נתנו לשחק במערכת המשפט. לא אשמתנו ששברת. כבר יומיים, כולם מדברים על אובדן העשתונות של רוטמן, על האלימות של רוטמן. הנה השאלה שלי לחברי הקואליציה המופרעת הזאת. אתם עכשיו סותמים את הפיות של המתנגדים שלכם אחד-אחד? כי אני רגיל לזה שאתם תוקפים כלי תקשורת, מאיימים על התאגיד, קוראים לאחרים את ערוצים 12 ו-13, שולחים ברדוגויים להתבריין על עיתונאים. מפקד גלץ הזה שמיניתם, אתמול שמעתי אותו נכנס לאולפן באמצע שידור וצועק, רזי, פה ל-20. ולא רק כלי תקשורת אתם תוקפים, הדיסטל הזאת שלכם, שלטייסך אל אוויר שנלחמים על הדמוקרטיה, קוראת נפולת של נמושות, ולרופאים שמפגינים רוצה לשלול את הרישיון. או בן גביר שמדיח ניצב במשטרה כי הוא לא מספיק אלים נגד תל אביבים, ואז נותן אות הצטיינות לשוטר אלים שזרק רימון הלם לתוך פרצוף של מפגין. אני יודע, לא רק הרימון בהלם. אז לזה שאתם סותמים פיות, אני רגיל. אבל עכשיו עברתם למדיניות של לסתום פה-פה? רוטמן, חטפת לה את המגפון, ואז תרצת גם בממשלה הקודמת, חטפו מגפונים. מה, אתה דפוק? השמאל תוקף באלימות מפגינים? פעם אחת, זהבה גלאון ביקשה, לא בין 2 ל-4, פסח ישן שנץ. זוב זהב הגלון, מרב מיכאלי, שנה וחצי, מפגינים שלכם עמדו לי מתחת לבית וצעקו, אני ירדתי לחטוף להם מגפון מהיד? ברור שלא, הם הזיעו נורא. אז תלמד לקבל ביקורת, רוטמן, כי לא סתם מתנגדים לכם, אתם הרי איומים, הורסים את הדמוקרטיה, מחרבים את הכלכלה, המחירים בשמיים, כל יום יש פיגוע או סתם רצח, ברחוב אנחנו מתים כי המשילות שהבטחתם אפס, בבית אנחנו מתים מחום כי אין מספיק חשמל למזגנים, חשמל קשר, זה מה שמעניין אתכם. מיליארדים לחרדים כדי שחלילה לא ילמדו אנגלית או חשבון. אתם הופכים אותנו למדינה בורה, מושחתת, מפגרת, מדינת עולם שלישי. שלישי. חטף לה את המגפון. אתם לא תצליחו לסתום לכולם את הפה, רוטמן. אתם לא תצליחו להשתיק את המחאה, את הכעס, את הביקורת נגד הנזקים האיומים שאתם עושים. זה לא יעבוד. הנה דוגמה. לי יש מיקרופון. יותר מזה. אני בונה עכשיו אולפן טלוויזיה חדש כדי לספר לציבור יום-יום כמה נזק אתם עושים, ואני לא מפחד ממך, רוטמן. אתה רוצה לבוא לחטוף לי את המיקרופון?